סטאר קדישה, שמה. יש לי הרבה ספרים להביא לך. נכון, אולי נזכה. אם את זוכרת כמה את יכולה לקחת, ואם לא, אז... אז תחכי לי ואני אביא לך. שמה, צריך לכתוב לך לפני השיעור. איזה זכות. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. סובב, סובב העולם על ציר אהובי. על מעגלי נשימה לבבי מקיף, לבבך בתפילה, כל אשר נברא באיתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. שלום עליכם. להיות אחד
כיף להיות אחד. שגע את מי ששומע את ההקלטות עם השלום עליכם. חידוש גדול זה.
כן, תודה. זה מכניס לאווירה. אז נקדיש את הלימוד. כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה, בלי יוצאת מן הכלל. כן, הנה אני הזכרתי. הזכרתי בהוראות. אני אדבר בתוך המיקרופון הזה. הנה. ככה הנחו אותי לדבר. זה יותר טוב, נכון? איזה פלא גדול. פלא גדול. מדהים. צריך לעשות את המיקרופון בטעמים. אז נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת דפנה בת איתן, שהיום זה יום הפטירה שלה. דפנה. נשמת הרב רזיאל שבח. לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה, סוניה בת גרשון. רבקה אליס בת דיה. בוודאי. אהרון בן דורית, יצחק בן שולמית, ברמי בן רחל, סופי בדינה, ניסן בן דליה, דבורה בת, בת ביה, ליאורה בת תמרה, כן. יעקב בן שרגע פייביל. חיכיתי לך, מייל. המטלאי בת קרנבו. גדל. גדל. לרפואה, לרפואה שלמה של כל מי שצריך רפואה. רבי יהודה, בן אברהם ושרה. עפרי מניקול, הרב אלישה, דרנה ברט רוברטה, ברוריה בת מלכה, שרני בת גיטה, זה היה מרים בת שרה, שמואל בן אסתר, נכון, הפרעה שלמה. זה תיקון של פעם ראשונה, פעם שנייה. ולהצלחה של נועה חיה, שיש להם הולדת. פירות פה במטבח עם ככה נועה חיה הביאה. ולהצלחה של מאיה לב, היקרה, שזה גם לה יש עם הולדת. פלא גדול. גם לרועי, גם לך יש עם הולדת היום? איזה יופי, אחי. מדהים, אחי. אחרי השיעור תעשה לנו בעזרת השם, נשמח לשמוע השיר שלך. איזה תענוג. תענוג. תענוג גדול, איזה זכות. שלום עליכם. טוב, טוב. אז אנחנו, מה שרציתי לגעת הערב, זה בכוח הציור החדש. לגעת בציור החדש, בעצם יש ציור נפלא, ציור מאוד מאוד יקר. אנחנו רוצים את הציור המקורי, והוא יקר, הוא בעצם עולה במחיר העבודה הפנימית שלנו ובקשת הלב. בעצם הציור החדש הוא מפגיש אותי עם הציור העתיק, אני אסביר את זה ככה. יותר למה אני מתכוון. יש בעצם, שלום עליכם, לכל אחד, אאוץ', אאוץ'. תודה. אשריך. תודה.
אז באמת אם מישהו חנה בברקלי, אז בבקשה באמת לא לחנות בברקלי בכלל בכלל, כי יש עלינו קפידה גדולה. תודה, תודה רבה. בעצם יש לנו את ה... אני פוגש במהלך, במהלך החיים שלי דברים שהולכים לי בצורה פשוטה, בצורה נפלאה, ודברים שאני מזהה אותם כביכול כאילו הם קרמטים, כאילו יש שם איזה קרמה נחסית על עצמי. משהו לא נעים. והחלק הזה הוא חלק שאני מזהה בכל מיני מקומות, בפרנסה, בזוגיות, וגם במקומות שאני כבר בזוגיות או בפרנסה, אני מזהה נקודות קטנות או בהורות. מקומות שבעצם בהם, שלום עליכם, אני מזהה פתאום משהו שהוא חסום, נעול, נעול בפניי, אין לי גישה אליו. וזה נקרא ציור. בעצם כשאני מזהה, כשאני מסתכל עמוק יותר, אני מגלה שזה לא מקרה שמה שסגור לי, אלא זה ציור שלם. הציור של החיים שלי, המפה של החיים שלי, היא מאפשרת לי המון דברים, והיא גם המון דברים לא מאפשרת לי. ככה הציור של החיים שלי, אני לומד אותו לאט לאט, ככל שאני מצליח להסתכל עליו קצת על דברים שהם חוזרים על עצמם, אני מזהה דברים שהם עקביים אצלי, כל מיני תגובות שיש לי במערכות יחסים, שבהם אני מגיע לאיזה קצה מסוים, לאיזה נקודה מסוימת, שעד שם אני יכול להתקדם, ומשם גן נעול, מעיין חתום, אני בדרך כלל בשלב הזה לוקח את הרגליים וממשיך הלאה. בכל מיני סיטואציות. אני מזהה את זה במקומות עבודה, אני יכול לזהות את זה במקומות עבודה שאני מאסטר של התחלות. אני מגיע, מתלהבים ממני חבל על הזמן, אני מבטיח להם שאני אקטוף להם את הירח, ואני לגמרי מאמין בזה באותו רגע. ואז אחרי שלושה ימים שאני קם בשבע בבוקר, אני חוטף את הנחס, איזה מלנכוליה עמוקה תוקפת אותי. מישהו הדביק לי לרגליים שתי בטונדות, ונתן לי איזה זבנג בראש, ואני צריך ללכת עם הדבר הזה לעבודה. והם קיבלו אותי כשלא היה לי את הבטונדות האלה. הייתי צריך לבקש העלאת שכר. על סחיבה יותר מ-50 קילו בכל רגל. אני מזהה שאני מומחה להתחלות, ואיפשהו מגיע לקצה שלי, באיזה נקודת עומק. אני מגלה שבקשרים מסוימים, אני מגלה שמשהו שם נפתח, מאיר, ואני אומר, טוב, עוד מעט הוא כבר יגלה מי אני. עוד מעט הוא יגלה מי אני, ואז ייפרדו דרכנו באהבה, עם הרבה כבוד, ונמשיך הלאה. או שאני מגלה ואני אומר, טוב, עוד מעט אני אגלה מי הוא. עוד מעט אני אגלה מי הוא, אני קולט, אני רואה את זה מגיע, אני רואה את זה מגיע, הנה כבר אני פחות מתלהב. הנה עוד שנייה אני אגלה מי הוא, ואז ניפרד באהבה. או שאני מזהה במערכות יחסים שמגיעה לי הציניות. ברגע שאני מספיק סומך על הבן אדם, אז אני מתחיל להיות מאוד מאוד ציני כלפיו. אני מרשה לעצמי, כי ככה אני רגיל להיות בכל מיני... בקשרים טובים, זאת אומרת, אנשים שאני אוהב, אני יורד עליהם. אם אני חשבתי שזה מצחיק, אבל הבנתי שזה לא מצחיק, שהוא השאיר לי פתק. שזה לא מצחיק. השתבח שמו, יש היום פתקים אלקטרונים. אתה אפילו לא צריך את. אתה אפילו לא צריך לכתוב את השם שלך, רואים את התמונה של הכותב בעיגול. והמקומות האלה מפגישים אותי בעצם עם הקצה שלי. הקצה שלי הוא המקום שאני לא מצליח לעבור אותו.
עד שם אני מגיע, ומשם אני כבר לא, אין שם את הציור של החיים שלי. זה בעיה בציור שלי, אני מזהה שהציור שלי הוא בעצם ציור, הוא ציור שיש לו המון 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 יופי, המון פאר, המון גוונים, ויש לו מקומות שהוא לא מגיע אליהם, שזה אחלה, אבל זה מקומות שאני רוצה אותם, זה הבעיה. אם זה מקומות שאני לא ממש רוצה, אז זה בסדר, אבל אם אלה מקומות שאני רוצה, אז אני מבין שאני צריך ציור חדש. אני מבקש משמיים לקבל ציור חדש לחיים שלי. כי אני מבין שאני יכול להילחם בתכונות שלי, אבל זה לא יעזור. כל עוד הציור שלי הוא לא מסכים לזה, זה לא יעזור. זאת אומרת, הנקודה שלי פה היא לעשות שינוי עומק עם הציור שלי. אני יכול לקרוא לזה עם הגורל שלי, אני יכול לקרוא לזה עם הקרמה שלי, אני יכול לקרוא לזה עם החסימות שלי, אני יכול לקרוא לזה עם הציור שלי. זה נקודה נפלאה. אז קודם כל לזהות את המקום הזה שהוא חוזר על עצמו, ושהוא מבקש ממני בעצם להמשיך הלאה, להתפשט. הוא מבקש ממני מהציור להתפשט, זה מתנה מאוד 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 גדולה. מהציור שלי, הכוונה להתפשט, זה הכוונה להתרחב, להמשיך, לגלות עוד חלקים. כביכול יש את הלב שלי, ויש את האהבה שלי, ויש שם איזה מרחק בציור שהם לא נפגשים. יש את הלב שלי, את הרצונות שלי, ויש את העבודה או את המפגש שלי מול הילדים שלי, ויש שם איזה פער קטן שהוא לא מצליח להיפגש. פעם אחת הבעל שם טוב אמר לאחד מהתלמידים שלו, רבי זאב וולף, הוא אמר לו, שמע, אתה יודע, הפער ביני לבינך זה כחוט השערה, אבל חוט השערה הזאתי היא גורלית. יש איזו נקודה מסוימת שאני לא הצלחתי להעביר לך, של חוט השערה. אבל חוט השערה לפעמים זה הנקודה שבדיוק חוסמת בין הבנת הלב והצלחה בעצם לפתוח את הציור, לפרוץ אותו. מה שאני רוצה לגעת בעצם זה הנקודה שהנקודה בעצם איך אנחנו פוגשים ציור חדש. פלא גדול. פסוק אומר, ביטחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים. פסוק נפלא. פירוש עמוק לפסוק הזה. בעצם נקודת החרדה שלי היא קשורה לעד, לקצה שלי. העד שלי זה החלק ששם אני פוגש ברגע שאני מגיע לקצוות שלי, לחלק הזה ששם אני כבר לא אוהב, ששם אני מפחד, ששם אני כבר גורם לבן אדם שלידי להידחות, או שאני דוחה את הבן אדם שלידי, זה המקום שנקרא עד. זה העד שלי. עד המקום שלי. והעד הזה, מעבר לזה שזה הקצה שלי, אני שואל, מה מתחבא מאחורי הקצה הזה? אני שואל את הקצה שלי, ואומר לי הקצה, המון פחד. מה מתחבא שם? המון המון פחד. מה אם בעצם אני אסכים שהבן אדם שלידי, אחרי שנעבור את השלב הזה של ההיכרות הראשונית, ואז הוא יגלה איזה סתם בן אדם אני, או איזה בן אדם כבד אני, או איזה בן אדם עצוב אני, או איזה בן אדם כועס אני, מה אם הוא לא יגלה את זה? מה אם בעצם יהיה המשך אחרי העד הזה, עדי עד? אז יש שם המון המון פחד, כי אני לא מכיר, זה לא הציור שלי. הציור שלי, הוא נחקק לי בתוך הלב, שזה אני, אני עד כאן. עד כאן זה אני. מפה, אין אני, אני לא מכיר. לא יודע, וואלה, מפחד. מפחד, בית מפחד. בזוהר הוא אומר על הפסוק הזה, הוא אומר, ביטחו בהשם דווקא בנקודה הזאת שנקראת עדי עד. פלא גדול, זה עמוק. שם מגיע נקודת עומק של ביטחון, שבעצם של הרפיה, שאומרת, תדע לך, בנקודת הפחד שלך תלויה הישועה שלך, הניסים שלך. ההתגלות שלך לעולם תלויה בפחד שלך, בעד שלך, היא תלויה בקצה שלך.
נקודת הקצה הזאת, המקומות כביכול שתוקעים אותך, אלה גם המקומות שיגלו לך את הנפלאות, את הנפלאות שמחכות לך. זאת אומרת, אם אני בן אדם שאוהב ללכת על בטוח, מה שנקרא מאוד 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 אחראי, אז יש סיכוי גדול שאני לא מגלה ניסים ונפלאות. כי בעצם להתאהב זה דבר נורא נורא לא אחראי. זה ממש לא אחראי. זה בעצם להכיר המון חלקים שאני לא מכיר על עצמי. ובעצם להתפתח זה גם דבר ממש לא אחראי, כי שם אני פוגש את העד שלי. אני צריך לעבור את המשוכה הזאת שנקראת עד. את הקצה של עצמי, אם אני אעבור אותו נכון, אז אני בעצם אתגלה לי כמו איזה שדה יפה, שאני פשוט לא מכיר אותו. יש לי עליו המון, הפחדים האלה ממציאים לי המון דברים, שמי שעובר את השדה הזה, הוא נהיה בן אדם איכסה כזה. ממש בן אדם מכוער או מגעיל, או סתם בן אדם. כן. פלא גדול. אני זוכר שכשאני הייתי זוכה להיות איש מעשן לפני כמה וכמה שנים, זכיתי להיות אדם מעשן, ובאיזשהו שלב כבר לא רציתי להיות אדם מעשן יותר, ואני זוכר שמאוד פחדתי. אמרתי, איך אני אהיה עמוק אם אני לא אשן? נראה לי אני אאבד את העומק ברגע שאני אפסיק לעשן את הסיגריות. מה שבאמת קרה. ויתרתי על זה. בעצם עד שלא הצלחתי לפתוח את הציור, לא יכולתי להפסיק לעשן. זאת אומרת, אני יכול להפסיק לעשן ועדיין להיות עם הציור הישן שלי, וזה פשוט מלחמה עבודה מראש. זה פשוט מעייף, זה להילחם בעצמך. אין דבר יותר מעייף מלהילחם באופי שלך, באישיות שלך. אבל יש אפשרות גדולה להרחיב את האישיות שלי, שזאת מתנה מאוד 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 גדולה. להרחיב למרחבים נפלאים. וזה בעצם היכולת בלקבל ציור שהוא ציור חדש. ממש ככה. שלום עליכם. אז בעצם יש את הציור. כל עוד אני בהזדהות טוטלית עם הציור, אין בידי את האפשרות לשנות אותו. כי הציור זה אני ואני זה הציור. העד שלי זה אני, ואני זה העד שלי. זאת אומרת שאם אני אוותר על הציור הישן, העתיק, אני אוותר על עצמי. מה טוב בזה? אין שום טוב בלוותר על עצמך. זאת אומרת שכדי לקבל ציור חדש, אני צריך לוותר על ההזדהות שלי הטוטלית ביני לבין הציור שלי. ביני לבין הקרמה שלי. ביני לבין הגורל שלי. כל עוד זה משהו שאני כבר מכיר את הישן, אני כבר יודע מראש. יש לי, הציור הישן הוא כבר אומר לי דברים, הוא גם נביא, גם חוזה. הוא כבר אומר לי איך ייגמרו מערכות יחסים עוד לפני שהן מתחילות. הוא אומר לי איך ייגמרו מקומות עבודה לפני שהן מתחילים. הוא אומר לי איך בן אדם כבר הולך להקרין את עצמו עוד לפני שאני מתחיל להכיר אותו. הוא כבר מכיר. הוא אומר, עזוב אותך נשמה. אתה כבר כמה זמן אתה על הפלנטה הזאת. וכולנו יודעים מה יצא מזה בסוף. ובאמת זה מה שיוצא בסוף, זה נפלא. אני אומר לו, בונה, אתה ציור ישן? חבל על הזמן, אתה ממש אין חדש תחת השמש. פלא גדול. אין בעיה, אומר לי הציור הישן, תבוא לקרוא בי מתי שתרצה. אני פה לעזרתך. אני רק באתי לעזור לך. למנוע ממך עוגמת נפש. שלא תתחיל שוב פעם משהו שעתיד להידפק. פלא גדול. פלא גדול. הציור הישן, הוא בעצם אומר לי שהקורבנות היא חלק מהחיים שלי. בגלל שאין מה לעשות, דפקו אותך. כשהורידו את כל הנשמות, אותך דפקו. אבל יש אנשים שלא דפקו, תשמח בהם. תראה איזה יופי. פלא גדול. פלא גדול. בעצם כדי לעבור שינוי של הציור, אני חייב להיפרד ממנו. אני צריך להבין שהציור שלי זה לא אני. אני לא בהזדהות טוטלית יותר עם הציור שלי. יש לי את הציור שהיה לי, הציור הישן,
אבל אני מאמין בציורים חדשים, אני מאמין גדול בציורים חדשים, אני מאמין בהפתעה, בהפתעה. אני רוצה להפתיע את עצמי. אני רוצה להפתיע את עצמי במערכות יחסים, אני רוצה להפתיע את עצמי במקומות עבודה, אני רוצה להפתיע את עצמי בכל מיני מקומות שאני מכיר אנשים. שלום עליכם. זאת בקשת עומק נפלאה. ברגע שאני מסכים לא להזדהות עם הציור שלי, אז קורה דבר נפלא. אני רוצה בעצם להתחבר לצייר שצייר לי את הציור. פלא גדול. אני רוצה להכיר אותו. אני אומר, הצייר שצייר לי את הציור, אני יכול פשוט לבוא אליו ולהגיד לו, שמע, אני רוצה ציור חדש. חדש לגמרי. אבל בשביל זה אני צריך קודם כל להיפרד מהציור הקודם שלי. הציור הישן. פלא גדול. ביטחו בהשם עדי עד. זאת אומרת, הביטחון שלי הוא צריך להיות דווקא בעד שלי. במקומות של העד מתגלה המון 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 חרדה, המון פחד, המון חוסר כנות אישית, המון מקומות שאני בעצם פוגש את עצמי במעגלים. ודווקא שם אני מבקש לחזק את הביטחון שלי, את האמון שלי העמוק. כדי להתחבר למי שצייר לי את הציור. בטחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים. צור זה מלשון צייר. ככה מובא בזוהר, וגם המדרש, פלא גדול, שהקדוש ברוך הוא נקרא הצייר. כן, הצייר. כי אין צור כאלוקנו. אין צייר כאלוקנו. פלא גדול, פלא גדול. יש בעצם צייר שמבחינתו, הוא כל הזמן מצייר, כל יום מחדש ציור חדש. פלא גדול. אני יכול לבוא לצייר הזה, אבל הוא צייר עם המון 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 ביטחון עצמי. אני אומר לו, שמע, אתמול הייתה שקיעה הרבה יותר יפה, חבל. היום זה יותר בז' כזה. אבל זה לא יקפל אותו. הוא יגיד לי, לא, זה ציור חדש. אל תתקע לי בישן, נשמה. אל תתקע בציורים ישנים. אתמול זה היה אתמול, אם צילמת את זה, בכיף, אבל זה כבר לא הציור של היום. היום ציירתי משהו אחר, ציירתי בריאה חדשה, ציירתי שקיעה חדשה, ציירתי זריחה חדשה, ציירתי אותך חדש. אם אתה צריך לראות שהזריחה והשקיעה חדשים, אולי גם תראה שגם אתה חדש לגמרי, אתה לא אותו בן אדם שהיית אתמול, נשמה. ציירתי אותך מחדש. כי ביה השם צור עולמים, בעצם הוא צייר שני עולמות. ויש שני ציורים, יש ציור חדש ויש ציור ישן. פלא גדול. בעצם הציור שלי, ככל שאני יותר מתחבר אליו, אני מגלה שהוא דבר מופלא. יש בתוכו המון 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 גוונים. יש בתוכי המון צבעים נפלאים. יש בתוכי המון כאב, יש בתוכי גם מקומות שאני באמת רוצה להגיע אליהם, והם העד, הם הקצה של הציור. אבל אני יכול לרפא אותם רק אם אני עובר תהליך של ביטחו, של ביטחון, שאני נפרד בעצם מהציור הישן, אני לא בהזדהות איתו, ואני מתחבר לציור החדש. הציור החדש, הסוד שלו נקרא יה. יה זה יוד והי. מובא שהעולם הבא נברא באות י' והעולם הזה נברא באות ה'. העולם הבא הוא מרמז על העולם שבא. העולם הבא הוא מרמז על העולם שבא. על העולם שמתחבר לציור שלי. י' זה אותיות דיו. י' זה אותיות דיו. היוד זה אותיות דיו. דיו זה החלק שבעצם הצייר, כשהוא מכניס את הקולמוס שלו, הוא שם אותו בתוך הכסת, בכסת יש דיו, והוא אחרי שהקולמוס, העת של הדיו, הוא טבול בדיו, אז הוא בעצם מצייר איתו.
לציור שלי יש בעצם שורש עמוק שנקרא דיו. הדיו זה הרצונות הגדולים שלי, העמוקים שלי. העולם הבא הוא נקרא דיו, כי הוא בעצם, כן, כי הוא נברא בדיו, ביוד, פלא גדול. העולם הבא נברא ביוד, בדיו. בעצם בדיו, בעומק הרצון. והעולם הזה נברא בהי. הי זה שלושה קווים. הי, ככה כמו שני קווים ועוד קו שלישי, הם מרמזים על אורך, רוחב ועומק. פלא גדול. שזה הציור של כל אחד מאיתנו היום, זה נקרא העולם הזה. פלא גדול. כשאני מסתכל על העולם הזה ברזולוציה של עומק, רוחב ואורך, אז אני מגלה כל כך הרבה גוונים בתוך האישיות שלי, כל כך הרבה צבעים על צבעים. אשתי היקרה אמרה לי שזה נקרא HD. רזולוציה ברמה גבוהה. כן, פלא גדול. אני בעצם מגלה את העולם הזה שלי. קודם כל אני רוצה לגלות את העולם הזה שלי, איך הוא נברא כרגע, את האות ה' שלי, את האורך, רוחב ועומק שלי, שבהם נבראים העולם הזה, הציור הזה שלי. וכדי להביא ציור חדש, אז אני בעצם צריך להתחבר לנקודת הדיו, לעולם הבא. נקודת הדיו בעצם לעומק של הרצונות שלי, לפני בעצם החווה הנפש, העולם הזה שלי, הציור הזה שלי, הציור הנוכחי שלי, שהוא הציור העתיק, הוא בעצם בנוי מהמון המון המון חוויות שחוויתי, המון מידע שאספתי, המון תודעה שאני אוסף מההורים שלי, מהחברים שלי, מהאנשים שסביבי, כל אלה בעצם בנו לי את הציור הזה שנקרא העולם הזה, שנקרא האות ה'. העולם הזה שלי שונה מהעולם הזה שלך, האות ה' שלי שונה מהאות ה' שלך, העומק, רוחב ואורך שונים אחד לשני, ובעצם הם בנויים מהמון המון המון מקומות של חוויות טובות וחוויות קשות, של כאב ושל שמחה. הם בנו לי את הציור שלי במקומות מסוימים, זה נפלא, אני כל כך שמח בזה. מקומות אחרים אני אומר, אני מזהה שאני רוצה להתחדש בנקודה הזאת, ואז יש לי עניין להתחבר בחזרה לאות יוד, לעולם הבא שבתוכי, בעצם לדיו הזה שממנו נוצר הציור, לרצון העמוק שלי. כדי להתחבר לרצון העמוק שלי, אז קודם כל אני משחרר קצת את ההזדהות שלי עם הציור שלי הנוכחי, ואני מנסה לגלות מה אני באמת רוצה. רגע אחד בלי פחד, עם ביטחון. אני בוטח בעד שלי, אני רגע בוטח בקצוות שלי, בוטח בהם בביטחון גדול, ואני אומר, אחרי האני שאני מכיר, מתגלה אני שאני לא מכיר. זו מתנה גדולה. האני שאני לא מכיר הוא מדהים. אני עוד לא מכיר אותו, הוא אור, אור גדול שאני עוד לא מכיר על עצמי, את עצמי. פלא גדול. המה? לידה, מקסים. מקסים, תודה רבה. העד הופך לידה. ממש. שלום עליכם. יפה מאוד. זה באמת פלא גדול, בגלל שאני מגלה שמאחורי הקצוות שלי מתגלים עולם חדש, שאני ממש מייחל לעצמי להכיר אותו, לפגוש אותו, והוא נחבא לו, הוא מתחבא בדיו שנכתב הציור שלי, בקפסולה שעוד לפני שנולדתי, לפני שהגעתי, בקפסולה שעוד לפני איך שההורים שלי בעצם גידלו אותי, במשהו שאני נורא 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 פשוט לי, משהו פשוט ועמוק, שהוא נמצא בתוכי, והוא מבקש להתגלות, אבל אני חייב להתחבר אליו. להתחבר לדיו הזה, יש כל מיני צורות. אחד מהעצות זה באמת, באמת להתחבר לרצונות העמוקים שלי רגע אחד, ללא פחד. אחד מהעצות זה בעצם לשאול את המקום עצמו שהוא חסום אצלי, איך הוא היה רוצה להיות, איך היית רוצה להיות.
ויש עוד מתנה אחת שיכולה לאפשר לי להגיע לדיו של עצמי, זה לקבל השראה, השראה מאנשים אחרים. לקבל השראה מאנשים אחרים זה דבר מורכב, צריך ללמוד איך לעשות את זה. כל בן אדם שהוא נותן ההשראה, כשאני מקבל השראה מבן אדם, הוא נותן לי את האות י' ואת האות ה'. נותן לי גם את הדיו שלו וגם את ה' שלו. את הדיו אני צריך לקחת, את ה' אני צריך להשאיר. פלא גדול. אני מבקש עצה עם בן אדם, אז זה נורא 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 קשה לתת עצות. אני לא כל כך טוב בזה. לפעמים כן, אבל לפעמים לא. אבל כשבן אדם יודע לקבל עצה, אז אני יכול לעזור לו. לקבל עצה לפעמים זה יותר עמוק מלתת עצה. לקבל עצה זה בעצם להצליח לקבל מנותן העצה את היוד שלו, את הדיו שלו, ולהצליח לעבור איתו תהליך עמוק של איך זה מתחבר להי שלי, לאורך רוחב ועומק שלי. אני יכול לזהות זוגיות, אני מגיע לבית ואני אומר, וואו, זאת זוגיות שאני רוצה, זה משהו שאני רוצה. יש שם דיו עמוק שהוא קשור אליי, ממש בשורש, שאם אני אתחבר שם עמוק, אני אוכל לקבל על ידי כוח ההשראה, אני אוכל לקבל עכשיו ציור חדש, ממש ציור חדש, כי הציור שלי הוא של זוגיות זוועתית, מלאה בציניות, מלאה בהעלבה, מלאה בחוסר כנות, ואני רואה פתאום במרחב הזה שאני רואה מולי, אני פתאום רואה ציור מדהים, אני אומר, וואו, איזה ציור מעורר השראה, איזה דיו אתם מביאים איתכם, אנשים, פלא גדול. ואז אני אומר, טוב, אז אני צריך להתחיל בעצם לראות כמוכם כדי לקבל כזאת זוגיות. אני מתחיל להסתרק כמו הבעל, אני מתחיל לדבר כמו האישה, אני מתחיל בעצם לעשות כל מיני דברים של ההשראה התחילה להשתלט עליי וגרמה לי לאבדון טוטלי, בעצם נאבדתי בתוך ההשראה הזאת וגם לא מצאתי את הזוגיות המיוחלת, אבל התחלתי בעצם לאבד את איך פעם דיברתי כשהכרתי את עצמי, איזה חוויה. כשאני לוקח השראה מהאנשים האלה, אז אני לוקח את הדיו שלהם. אני אומר, המתנה שאני לוקח מכם זה עוצמת החיבור. עוצמת החיבור. אני לא רוצה אישה כמו האישה שלך, לא רוצה איש כמו האיש שלך. אני רוצה חיבור כמו החיבור שלכם. זה משהו אחר לגמרי. אני בעצם מזהה את החיבור. הדיו הוא נוגע בנקודת החיבור בין היוצר לבין הציור. פלא גדול. הדיו הוא בעצם בדיוק הממוצע בין המחבר, בין המצייר לבין הציור. הוא נקרא עולם הבא. זה בעצם החלק שאני מתחבר, אני לוקח את נקודת החיבור. בכל מקום בעצם הציור בא לרפא אצלי את נקודת החיבור. איך שאני מתחבר לאנשים, איך שאני מתחבר למקומות עבודה, איך שאני מתחבר לעצמי. אני מזהה את הנקודה הזאת ואני אומר, וואו, זה דבר שאני רוצה לקחת איתי. זאת השראה מדהימה. כשאני מבקש עצה מבן אדם, אז הוא נותן לי עצה, והוא יכול לתת לי עצה של דיו, אבל הרבה פעמים, אם הוא ייתן לי משלים או דוגמאות, הוא ייתן לי עצה של הדיו ושל ההי, של העולם שלו, של האורך והרוחב והעומק שלו. אני בעצם מתבונן איך הוא בעצם עושה את החיבור בין הדיו לבין הציור שלו, ואני אומר, מדהים, הדיו זה מה שאני חיפשתי. ואת הציור אני הולך בעצם לצייר מחדש. אני הולך לצייר ציור חדש. ציור שהוא בעצם, שהוא מתיישב על הציור הקודם שלי, עם דיו שהוא מאפשר לי בעצם לגלות למקומות, להגיע למקומות שלא הגעתי. להגיע למרחבים שאני לא מכיר על עצמי אותם עדיין. מרחבים חדשים. פלא גדול. דיו לעבד להיות כרבו. ככה הגמרא מביאה. המדרש מביא. דיו לעבד להיות כרבו. זאת אומרת שכשאני עושה את העבודה, אני נהיה מדמה בעצם ליוצרי. אני נהיה דומה למי שבעצם כתב את הדיו. אז בזוהר הוא מביא שדיו זה מלשון דיו. פלא גדול. בעצם המקום הזה שאני מתחיל להתחבר לשורש של הרצון בלי פחד, ביטחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צייר את העולמים. כי ביה השם צור עולמים, כי באותיות י' וה'
השם צייר את העולמות, פלא גדול. כי סוד הציור הוא ביוד והי, פלא גדול. נקודת הדיו, שהיא בעצם הקפסולה הפנימית, עומק הרצון, נקודה בעצם של בדיוק מה אני רוצה, לבין איך זה הולך להתפשט, לעומק, לרוחב, לאורך, במרחב הזמן שלי. מדהים, פלא גדול. אני אוסף לעצמי בעצם נקודות השראה מאנשים שאני מכיר, ממורים, מחברים, מאנשים שאפילו לא יודעים שאני אוסף מנקודות השראה, ומגלים לי את הציורים שמחדשים לי את הציור שלי. הציור שלי, הציורים הישנים שלי שאני בעצם, שאני צריך להרחיב אותם, הם מגלים לי עד מקום מסוים. ולאט לאט אני מתחיל לפתח ציור חדש. נקודת ההשראה אולי אחד מהדרכים הגדולות בעצם לקבל את הציור החדש שאני עוד לא מכיר, כי זה הדפוס שאני קיבלתי. הציור שיש לי הוא התייחסות לא יפה לילדים. איזה מין דבר כואב זה, לגלות את זה. הציור שיש לי זה התייחסות לא יפה לחלשים ממני. או התייחסות של חנופה לחזקים ממני. בשביל לגלות ציור אחר, אני צריך לראות את זה בעיניים, לפגוש את זה. ולא להתבלבל שם בעצם מעצם ההשתלשלות. אני לא צריך להיות בעצם כמו הבן אדם שממנו אני מקבל את ההשראה, אבל יש לי הכרת הטוב הזה שקיבלתי ממנו השראה. הוא לימד אותי משהו שהוא סוד גדול. הוא לימד אותי עוד נקודה עמוקה מהציור החדש שהולך להצטייר. פלא גדול. המוחין שלנו הם בעצם בנויים בצורה של נתיבים, נתיבים. למד בית נתיבות חוכמה. יש 32 נתיבים של מוחין, של החוכמה שלנו אל תוך הלב. 32 כמניין לב, מהמוח אל הלב. 32 נתיבים. וצורות המחשבה שלי בעצם מפלסות להם דרך של קיבעון מסוים, שזה חלק מהציור. המקום של ההשתלשלות של המחשבה שלי עד הלב, היא השתלשלות של מחשבה מקובעת על ידי בעצם כל מיני המשכות ונתיבים שבהם השכל שלי רגיל לעבוד. הוא רגיל לעבוד בצורה כזאת שאני חושב בצורה מקובעת. כדי בעצם לצייר את לעשות שינוי בלב שלי, אני צריך לעשות גם שינוי במחשבה שלי, במוחין שלי. לשנות את הנתיבי המוחין, את נתיבי המחשבה שלי. המחשבה שלי נוטה למקומות מסוימים, זה ההרגל שלה בעצם להיות בנטייה לכל מיני מקומות. זאת אומרת, אני מבקש משהו מבן אדם, הוא אומר לי לא, אני מתאכזב ממנו, שומר את זה בבטן, זה הקבוע שלי. זה המקום שהמחשבה שלי פועלת בצורה קבועה, זה הנתיב שלי. זה אחד מהנתיבים בין המחשבה לתוך הלב. המחשבות שלי משפיעות לי על המצב רוח מאוד. זאת אומרת, אם אני עצוב כבר תקופה נורא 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 ארוכה, אני צריך לבחון את הלמד בית נתיבות חוכמה שלי, את הנתיבים של הצורת מחשבה שלי, איך אני חושב על החיים. זאת אומרת, האם יכולים לרעיון אותי לתוכנית של מישהו כזה שמחפש צדק ברדיו? אם כן, זה אומר שכנראה נתיבי המוח שלי הם מעבירים לי מידע נורא נורא כועס ועצוב על החיים. יש לי המון רדיפת צדק, המון אשמה, המון האשמה, המון רתיחה פנימית מכל מיני דברים שמעלים לי את הסעיף. ובעצם הנתיבות האלה, הנתיבים האלה, זה נתיבים שהם חלק מהציור שלי. ככה הלב שלי רגיל להרגיש את מה שאני חושב. כשאני בעצם משנה את צורת המחשבה שלי, את צורת הציור שלי, אז הלב שלי הוא גם כן, הוא יקבל מזה תנועה חדשה, פתאום איזו התחדשות, פתאום איזו פליאה, פתאום איזו הפתעה נפלאה, מחדשת, משמחת, לשנות את הלמד בית נתיבות חוכמה, את צורת המחשבות שלי, זה בעצם גם כן, שוב פעם, אני שוב פעם לא מזדהה בהזדהות טוטלית עם ציור החשיבה שלי,
ואני בוחן אותו מחדש. אני מחפש את הציור החדש שמחכה לי. אני מחפש את הדיו. אני הולך אל הדיו, ואני מתחיל לצייר לעצמי את הציור שלי מחדש. ביטחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים. ביטחו בהשם בקצוות שלכם, בעדי עד, כי ביוד והי, השם צייר את העולמים. פלא גדול. כל מחשבה שאני מצליח בעצם לשנות את הנתיב שלה, מנתיב כואב לנתיב שמח, זה רפואה. אני בעצם, יש מקומות שבהם נוצר ריפוי, אני יודע את זה כי במקומות האלה הלב הוא שמח והוא בהתחדשות. איך אני יכול לדעת? בעצם אם הציור שלי הוא ציור מחובר, אם אני מגלה שם נקודה של שמחה והתחדשות וחיות, אז אני מגלה שהציור שלי הוא מחובר. בעצם כשאני מגלה ציור ישן, אני מבין שהציור הזה נפרד מהדיו. כי הדיו והציור הם צריכים להיות מחוברים כל הזמן, כמו שעולם הבא והעולם הזה מחוברים כל הזמן. הדיו והציור, ברגע שהם מחוברים, הציור שלי משתנה כל יום. זאת אומרת, יכול להיות שהנתיבים, נתיבי החוכמה שלי לא ישתנו כל יום, אבל ברגע שהנתיבים האלה לא חסומים אלא פתוחים בנקודות חיוביות, אז עובר דרכם דברים טובים, מתחדשים. יש מקומות שבהם אני מגלה שזכיתי לפתוח את הדברים. יש מקומות שאני אומר, שמה סגור לי לחלוטין. שמה הראש שלי עדיין מתווה לי דרך שהיא לא נכונה. דרך לא טובה, ואני יודע את זה. אני מחכה לשנות את הנתיב הטבעי, את הדיפולט שלי, מה שנקרא. למדתי להשתמש בכל הנמילים בלועזית. מאוד גאה בזה. ואני משנה את הדיפולט שלי, דיפולט במילאל. אני משנה את הדיפולט שלי, שהטבעי שלי בעצם הוא לא ילך לכיוון הזה. אני משנה אותו שהוא לא ילך לכיוון הזה, אלא שהוא ילך לכיוון אחר. שאחרי שאני אוכל, אני לא אכעס על עצמי. אם אני מבין שאכלתי, והמילה הראשונה שאחרי שאכלתי אומרת, אכלתי יותר מדי. זה בעצם אומר שצורת המחשבה שלי פועלת לא נכון. זאת אומרת, גם אכלתי יותר מדי, וגם עכשיו אני מעניש את עצמי על זה. איזה מין דבר זה? או שתהנה ותאכל, או שתסבול ולא תעניש את עצמך על זה. בעצם אני מגלה שיש לי כל מיני מקומות שעדיין המחשבה שלי פועלת בצורה שהיא פשוט לא נכונה. היא פשוט מחיבה לי. יש סיפור נפלא של רבי נחמן על ציור. רבי נחמן הוא היה מספר סיפורים מאוד מאוד גדול. הוא גם עסק בנקודה של ציורים, גם בכמה וכמה תורות. יש לו כמה וכמה סיפורים. יש לו סיפור מיוחד על ציורים. ורבי נחמן בעצמו הוא אסף גם סיפורי עמים. הוא אמר שיש בתוך הסיפורי עמים המון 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 סודות, אבל חלק מהסיפורי עמים, הוא אמר, הם עברו איזה שיבוש מסוים. הוא לקח לפעמים סיפורים מסוימים, כמו הסיפור הזה שאני אספר לכם, שהוא סיפור עם, והוא שינה רק את הסוף שלו. הוא אמר שהיה פגם בסוף של הסיפור, פלא גדול. וכך הוא עשה שם ריפוי. אז הסיפור, שאני בטח מעוות אותו, אבל כרגלי בקודש, אני לא כך זוכר טוב סיפורים, אני כל פעם מספר אותם מחדש. כמו הציור חדש, כן. אני עושה מזה אידיאליזציה. זה ציור חדש. אז היה פעם איזה מלך אחד, והוא הגיע אל לקח שני ציירים, אמר להם, תקשיבו, אני רוצה לבנות פה ארמון ענק, מאוד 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 יפה, וחסרים לי עכשיו שני הקירות, הקיר הדרומי והקיר הצפוני, אולי זה היה המזרחי והמערבי, אבל נקרא להם הדרומי והצפוני. הם קירות לבנים לחלוטין. אני מבקש שתציירו, יש לכם חצי שנה לצייר את זה איך שאתם רוצים, באיזו צורה שאתם רוצים, ואני אבוא עוד חצי שנה. נתן להם מלא מלא כסף לשני הציירים, המון כסף, המון זהב, והם יצאו למשימה.
אחד מהציירים לקח את כל המאות זהובים שנתן לו המלך, והתחיל לעבוד, התחיל לצייר לפרטי פרטות, לכל מיני גוונים, לכל מיני רזולוציות נפלאות, את הציור. והצייר השני לקח את הכסף ואמר, פש, אחלה כסף. התחיל לקנות לעצמו משקעות ודברים טובים ואימורים וכל מיני עניינים, ושכח לחלוטין מהציור. הוא גם היה צייר מאוד מוכשר, אז הוא אמר, אני אסגור את זה תוך חודש, לא צריך חצי שנה לעבוד על ציור. והתחיל בעצם לעוף על עצמו עם כל הזה, כל מיני מסעדות יוקרה. בקיצור, הזמן עבר, בינתיים הצייר החרוץ ממשיך לצייר, ולצייר ולצייר ולצייר, והצייר, נקרא לו אחינו הסטלן, ישב והמשיך בעצם לעבור כל מיני דברים עם עצמו. מגיע, עובר את חצי שנה, נשאר יום אחד, יום אחרון לפני שהמלך מגיע, בא אליו הצייר המוכשר, אומר לו, שמע אחי, אני כואב לי עליך, מחר המלך הולך להוריד לך את הראש, נשמה, המצב שלך לא טוב. אז הוא אמר, וואי, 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 מה אני עושה? אכלתי אותה לגמרי, כולו התעורר ככה ב-12 בצהריים, ככה עם וואי, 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 כזה. הוא אמר, אתה לא רציני. אמר לו, כן, מה התאריך? לא, אתה יכול, זה טעות. מגיע לשם, רואה, הציור בקיר הדרומי מושלם. כל מיני ברבורים ואבזים וכל מיני פרפרים כאלה יפים, ומעיינות נחלים שנראים שהם כאילו ממש בתנועה, מראש הוא צייר יפה, ואצלו לבן. בקיצור, היה לו צער גדול, ממש בכה. לקח, אמר, מה אני אעשה? בכה, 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 ואז פתאום העיר לו ליבו רעיון נפלא. בשאריות הכסף שנותר לו קנה חביות חביות של צבע שחור בוהק. והתחיל לצבוע את כל הקיר בשחור בוהק ושם עליו וילון. המלך מגיע, רואה את הקיר הדרומי, מתפעל מהציורים, אומר, באמת ציור מושקע ונפלא, ובאמת אור גדול. ואז אומר, טוב, בוא נראה את הקיר הצפוני, מסירים את הווילון, הוא צייר את זה בעצם בצבע מאוד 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 שקוף, והשמש העירה, ובעצם ראו כמו מראה את כל מה שהוא צייר בקיר הדרומי, ראו את זה משתקף על הקיר הצפוני. פלא גדול. מה שנקרא, גאון. בן אדם. אז אני אספר לכם קודם כל את הסיפור שלה, את הסוף של סיפורי העם. הסיפור העם אומר ככה. המלך ראה את זה, חייך, אמר, טוב, עכשיו תביאו את תיבת הזהב והאוצרות, השכר לשני הציירים. לקחו את השכר, שם את התיבה של האוצרות והזהב והשכר, שם אותה בקיר הדרומי, והיא השתקפה לקיר הצפוני. אמר, כל אחד ייקח את מה שראוי לו. אבל רבי נחמן אמר, נו באמת. אמר, זה לא נגמר ככה. הוא אומר, זה סיפור, זה סוף מעוות. הוא אומר, הסוף האמיתי הוא שכשהמלך ראה את ההשתקפות הזאת, הוא התגלגל מצחוק. הוא היה פשוט באורות. פלא גדול. ככה רבי נחמן מסיים את הסיפור. הוא שלם לשניהם אותו שכר בדיוק. פלא גדול. אולי לא. הוא מסיים את זה ככה. ככה הוא מפסיק את הסיפור. ואני חושב שרבי נתן שמספר את הסיפור אומר, את הסוף אני לא זוכר. מה שנקרא, תקשיבו, הסיפור הזה לא חינוכי, אני לא יכול להגיד לכם לעשות את זה בבית, אבל אני גם לא אגיד לכם לא לעשות את זה בבית מצד שני, כי זה מדהים. כי אם אתה יצירתי, אם אתה יצירתי, זה דבר מאוד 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 יקר. כן? זה יקר מאוד בעיני המלך. והציור שלנו, הוא יכול להיות ציור שמקבל השראה. פלא גדול. זאת אומרת, אם אתה בן אדם שיודע לקבל השראה, אתה גאון. אם אתה יורד על עצמך בציניות כזאת פנימית, במרירות פנימית שאומרת, אתה צריך להשיג את הדברים בעצמך, אתה לא יכול לקבל אותם, לרכוב על חשבון המסעות של האחרים, ודאי שאתה יכול לרכוב על חשבון המסע של האחר. רק תלמד לעשות את זה נכון, ודאי שכן. יש לנו את היכולת, את המתנה המדהימה, לקבל כל הזמן השראה אחד מהשני. ממש ככה. אנחנו לא מפחדים לא לקבל השראה ולא לתת השראה, כי זאת מתנה גדולה. אם אתה נותן השראה לבן אדם אחר, זכית. אם קיבלת השראה מבן אדם, זיכית אותו, נתת לו מתנה. אפשרת לו לעזור לך לצייר ציור חדש בעולם. לראות את החיים בעיניים אחרות. זו מתנה גדולה. כשאני מחפש את הצודק ולא צודק, אני מגלה סדק וחוסר סדק, עם כל הצדק והחוסר צדק.
ושם אני מגלה שצריך שכולם שלום. אוי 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 אוי. אז האמת שהרבה הלכו, היה פה מישהו שהלך ופינה את הרכב. חנו לך בחנייה? לי לא, נסעתי עם נילי, אבל נילי כן. עכשיו בהביתה, ואין לה מקום לחנות. וואי, וואי. אז... כל מי שיש פה בקשה לצאת ולזיז בחנייה. הנה, אז אנחנו ביקשנו, ביקשנו, כן. פשוט שערוריה. סליחה, שולה, אני... אנחנו ציינו את זה גם בהתחלת השיעור, וגם... לא, לא, לא נראה לי שמצפצפים, נראה לי ש... כן. כן. טוב, סליחה. סליחה, שולה. כן. סליחה. כן. כן. אז באמת אנחנו מבקשים ככה... מבקשים גם לאבא, ממש זה, זה מאוד מאוד יעזור לקיום השיעור. כן. כן, כן. אבל בסדר. אנחנו... טוב לראות אותך, תודה רבה. תודה רבה. אז אנחנו בעצם בנקודה הזאת מגלים איך זה תמיד קורה בסוף השיעור, אה? פלא גדול. לפינאלי. אז אנחנו בעצם... כן. כן. שלום. כן, סליחה, חסמו אותך? או משהו? שלום. כן. כן. טוב, סליחה. סליחה, שוב פעם. תודה. אנשים חדשים כנראה שלא ידעו. אוקיי, אז אני חושבת...
סליחה, סליחה ממש, ממש מתנצלים. קשוח. כן. אז רק נעדכן את מי שבהקלטה. לא לחנות בכלל. אם אפשר לא לחנות בכלל, אז זה עדיף. חשבת לי לגמרי. מה? צריך לחשוב על איזה פתרון, בעזרת השם, כן. ציור חדש אולי, כן. זה נקודה של דיו, תודה מאיר. שלום בחילך
יהי שלום בחילך שלווה שלווה בארמנותיי.